אומנות וגילוף אבן הירקן הגיע לשיאה בהודו המוגולית במאות ה-16 עד ה-18. קיסרי האימפריה היו בעלי טעם אקסטרווגנטי ונמשכו לחומרים יקרים וצבעוניים, בהם אבן הירקן, זהב ואבני חן, בדומה לטליון שבמוזיאון. הסגנון המוגולי המתוחשט היה סימן לסטטוס וסמל כוח אשר הציג לראווה את אושרה האגדי של האימפריה האדירה של הקיסרים המוגולים. לא לחינם הבריטים שכבשו וירשו את הודו מהמוגולים, כינו היהלום שבכתר". אומנות שיבוץ אבן הירקן מזוהה בראש ובראשונה עם העמים הטורקיים והנוודים של מרכז אסיה, שקשטו ושיבצו בה כלים, תכשיטים, כלי נשק וקמעות, והפיצו את השימוש בה גם לסין. בקרב ארצות האסלאם, אנשים נהגו לענוד קמעות מירקן על צווארם, בשל הסגולות המאגיות והרפואיות הייחודיות שיוחסו לה. בטליון שבמוזיאון שובצו בזהב השמות הקדושים של אללה ושל חמשת בני משפחת הנביא הנחשבים בזרם השיעי לקדושים ומולידים של האימאמים השיעים החוקיים בהם טבוע ועובר לפי האמונה ניצוץ האור האלוהי. כמו כן הם נחשבים לפטרונים ומייסדים של הזרם הת'ופי שמייחס להם מעמד של צדיקים ומליצי יושר ביום הדין. שיעים ות'ופים נהגו לענוד את טליון הקמי המוגולי כסגולה לברכה והצלחה עד יום הדין. השילוב של שמות הקדושים האסלאמיים והסגולות המאגיות והרפואיות של הירקן, בהן ריפוי כוויות, הרגעת כאבי בטן, סיוע בעיכול ועוד, סיפקו הגנה וברכה מקסימליים לעונד או עונדת הקמע המוגולי.